Buenos días, בוקר טוב, כאן צלם ים בשידור היומי. 19 ביולי 2007, יום חמישי, שעה 8 בבוקר. חוף הימיה, כפר הדייגים. מזג האוויר להיום מעונן חלקית עד בהיר. רוח דרום מערבית קלה, הצפון מערבית מתונה במהלך היום. עם ההתחממות במזג האוויר, כך גם הים הולך ונהיה שטוח. מחר ובסוף השבוע הקרוב תחל התחממות הדרגתית נוספת והים ילך ויעשה שטוח לחלוטין. צפי הגלים הבא יהיה ביום ראשון עם ירידה בטמפרטורות. עד כאן להפעם, אנחנו נמשיך להתעדכן, המשך יום נעים. ביי.